מפה, הם ירושלמים, אנחנו מאוד מאוד שמחים לארח אותם בפרויקט הנפלא הזה של קידום להקות רוק צעירות. הסרטנים, המיקרופונים שלכם, ואתם יכולים לקחת את הקהל ולעשות איתו מה שאתם רוצים, בבקשה. ערב טוב, קהל נכבד! אנחנו להקת סרטן השד! אותנו אף אחד לא אוהב, ולי זה לא אכפת. ניסי כל כך לומר לי, לא הבן מה שלא בא לי, העסק מסתבך חושב, חד גם לשקר, כאשר מולך מה עשות, אבל עכשיו עשית זו, שקופת בשטויות. Ich hab mich gehört. לחבר בבר אל אותו מקום
סרטן בגוף התוכנית שלנו. תנו להם מחיאות כפיים, איפה אתם, חברים? בוא נחליט כמה מילים, באמת קשה לעצור את הסוסים האלה. שני שירים כבר שמענו איתם, גם ברחוק ורגשות, ואני רוצה לדבר איתך אילן, סולן הלהקה, נכון אילן? כן. בוא תציג את החברים שלך קודם כל. החברים שלי זה זיו, הבסיסט הבלתי מעורער של להקת סרטן השם. יוני שמכה חזק בתופים. ומיקו על הגיטרה, בנשר הלילה. יפה מאוד, וכולם כמו שאתם רואים מחומצני פדחת. תגיד, מאיפה אתם הסרטנים? ירושלים. וכמה זמן אתם קיימים כלהקה? 5 שנים. 5 שנים אתם כבר להקה? בטח הופעתם במלא מקומות. הופענו בכל מקום. איפה? בעיקר בעיר הקודש בירושלים, ברוקסן בזמנו, עוד 2 בפילבוקס, בכל מקום. יפה, תגיד, מה משמעות השם הזה הסרטנים? משמעות השם זה שאנחנו רוצים לסרטן את המוזיקה הישראלית. יס. אנחנו רוצים לגרום לכל הקהל בארץ להיות מזועזע ולהתחיל לאהוב מוזיקה מהצד ההפוך שלה, מהצד החרה שלה. ואני מבין שאתם גאים בהיותכם ירושלמים. כן, בטח. בבקשה, החוצפה הירושלמית כמו שאומרים עליכם. אנחנו נשמע אתכם עוד שיר אחד, הסרטנים. תנו להם מחיאות כפיים, אילן, יוני, מיקי וזיו. אין גדולי. אישה יפה ומצליחה, ניסיתי כל כך לזכור את שמה, היא הייתה יפה נורא. אז למה היא יפה? אז למה היא יפה? נמאסתי מכל ההשיות, מחיאות הכפיים שלכם אל הקהל, הסרטנים מירושלים. יפה מאוד, תודה רבה לכם, זאת הלהקה הראשונה מתוך 2 כאן בשידור שלנו ברוק טור של קוקה קולה, ויש לנו עוד להקה אחת לא פחות טובה, ואנחנו נודה לסרטנים בינתיים שמפנים כאן את הבמה, שלפני האוטובוס האדום של קוקה קולה, האוטובוס כמותיים שהובא לכאן עד לירושלים, אל גן העצמאות. עוד קהל מצטרף אלינו ומאוד שמח אותנו. איפה אתם, ירושלים? איפה אתם?